אז לוחץ על מצאתי את זה. בול בזמן, תודה. תודה, תמר. כאילו, אה, אני רואה את עכשיו ההערה רק של בזה, תמר. זהו. אוקיי, עכשיו אני רואה את הנושן, ואני עושה את זה. אבל האמת היא, אתה תציג את זה, אז עדיף שאתה תשתף מסך. בסדר, כן, אני אציג ותוך כדי נדסקס, זה לא הצגה של שאלות בסוף, כן, זה לפי דעתי ongoing כזה. אוקיי, בטח. אני עברתי על זה, זה נראה מאוד יפה וחמוד. אני איפה זה? איפה גם, אתם רואים את זה? אני לא... תגידו לי, אני נמצאת בלייבררי, זה לא המקום הנכון? לא, אגב, זה לא משותף עם אתה כולם. רוצה, אני אעלה את זה, כאילו, אני אעלה את זה. כן, כן. אני לא רואה את זה, ותקשיבו, הסתכלתי על זה בכל רגע פנוי שהיה לי ולא מצאתי עוד פרטים, רציתי לעשות לכם לפגישה היום, רציתי לעשות איזה משהו בלאביבל, טוב, אני שיהיה צריך לנו איזה הרשאות מוקאפ פה. להסתכל עליו ביחד. מה לעשות? בלאביבול? לעשות מוקאפ, כאילו, לא עכשיו שזאת האפליקציה, אבל מוקאפ ראשוני, כאילו, רק שיהיה לנו אוי, ויזואלי מול חמוד העיניים. מאוד. אוקיי, אוקיי, אז עדכנו אותי מה נפתח הנושא בשבילך. הנבחר. רק רגע, הנה, תכף אלכסנדר יעדכן את כולם. רק אז זהו, תעשה שער חזר. השארתי לו לשרשר. אתה שרשרת? כן, השארת לי, אוקיי, אני רואה, אוקיי. אני מסתכלת. אוקיי, אז כך, רואים? רואים? רואים. מעולה. טוב. אז, היי, אז בפגישה האחרונה שלנו, אני הייתי צריך רק בדיוק... עכשיו נכנסתי. רק עכשיו התחלנו, רק רגע. כן, אז קודם כל, אלכסנדר, אני חושב שיהיה נחמד, גם מיכל שאלה מה הנושא הנבחר. אז אתה יכול ככה להציג אותו, וזה גם כן בדיוק, ייתן אני למי בדיוק מתחיל עם שמאחר. זה. אני בדיוק כן, אני מתחיל עם רואה זה. כבר, כן. אני כן, אוהבת את הנושא הזה. אוקיי. אוקיי, אז בפגישה האחרונה שלנו הייתי צריך לאסוף את אשתי מרכבת וזרקתי פצצה שעלה לי בראש על פתרון יותר שקהילה נותנת, לחבר את קהילה בעצם לפוסט-טראומטיים, ויותר נכון מה שדיברנו בעצם על המעגל של פוסט-טראומטיים, משפחה וקרובים. יותר נכון. לא היה לי כתף, אז הייתי צריך לאסוף את אשתי לבד, כן? לכן נהדרתי. בעצם הרעיון הוא שאנחנו בונים ממשק בדומה לידידים, אם אתם מכירים, שמאוד מוצלח, שאנשים המתנדבים, טובי לב, שלא חסר לנו בארץ הטובה והנהדרת שלנו, רוצים לעזור לעוד אה, קהילה של משפחה פוסט-טראומטית נקרא לזה. אנחנו יודעים ודיברנו על זה, שזה לא הבעיה, כאילו, לא נקרא לזה בעיה, שבן אדם הוא נכנס לפוסט-טראומה, אז מישהו גם, הוא הנפגע העיקרי, אבל גם הסביבה שלו נפגע ומשפחה, ופתאום דיברנו על זה, על אישה, נופל הכל, ויש לה עכשיו להחזיק את הבית ודברים, ועכשיו פעם היה לה פרטנר כשיר לדברים האלה, עכשיו הוא פחות כשיר, הוא כן יכול לפעמים לעזור, לפעמים הוא נעלם, לכן שגם לא תהיה סוג של אה, אנטוגניזם כלפיו, כן, גם שהנה הוא בבעיה, אז הוא יוצר בעיה גם, כאילו גל שני כזה שיש לנו בבעיה בבית, אנחנו יוצרים ממשק שקהילה עוזרת לפוסט-טראומטיים, פוסט-טראומטי בא נכנס לשם, מבקש עזרה, ואנשים מסתכלים וקרובים או פחות במרחקים בוא נניח, אומרים כן, אני יכול היום לעזור עם בירוקרטיה אונליין, אני יכול היום לעזור עם הקניות, לאסוף איזה משלוח, לעשות בייביסיטר, לעשות אפילו טיול עם כלב, מלא דברים קטנים, אפילו, אני מכיר אם מישהו צריך עזרה פה, אז יש לי פה איזה קשרים, אני יכול לעזור. להקל ב-360 דברים, שזה לא בדיוק אנחנו מעכלים על הפוסט-טראומה, אבל אנחנו מעכלים על הסביבה שמלווה את פוסט-טראומטיים.
שנייה, אני אעביר את הסלייד. אוקיי. אז זה בדיוק פה הסבר, תודה. זה בדיוק ההסבר, בעצם פלטפורמה קהילתית, בעצם בסלייד הזה כבר דיברתי, שאנחנו רוצים שהמשפחה פחות תתרכז על מה שקורה, אז תתרכז בדבר שמלווה אותה עכשיו, שהיא חווה עכשיו, בעצם התמודדות עם פוסט-טראומה, וגם עוד יותר זמן למשפחה, לתת אהבה, תשומת לב. אני יכול להגיד כי פוסט-טראומטי טרי, שזה די חזק, שאתה מרגיש את התשומת לב, אתה מרגיש שבאמת מתייחסים אליך ורוצים לעזור לך, זה די עזר לי. שוב, סליידים פה בדיוק מה שאנחנו אומרים, חוץ מזה שכאילו יש מתנדבים ויש את המשפחה, יש בעצם גם הצוותים שמלווים, כן, ונמצאים אנשים מקצוע שגם בהתנדבות, כל מה שכן קורה זה בהתנדבות, אני לא יודע לאן, אם זה יצליח ולאן אנחנו נלך ואיפה שאולי יהיו תקציבים וזה, אבל גם אנשי צוות מלווים את זה, עוזרים גם למתנדבים להתכונן אולי, יש סוג של חומרים שנמצאים, איך בדיוק נכון לעזור ומה עדיף לא לעשות אולי גם, וגם איזה צוות שבהתחלה אנחנו בעצם אם מתחילים, אנחנו מתחילים ממש מאפס, ואז אנחנו חייבים שיש שם human in the loop כמו שאומרים, שזה לא יהיה ממש, הנה בנינו ממשק, ואז הוא, שיחיה איך שהוא יחיה, רכזים, אנשים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם, שהם בעצם מתחילים להיות מסנן ראשון, מצד לסנן קצת מתנדבים, כי לצערי העולם שלנו די אכזר, תמיד יש אנשים שרוצים להשתמש בחולשות ובמצבים של חולשות של אנשים אחרים, לכן חייבים פה מישהו, הורה המלווה. פה אנחנו קצת, מה בדיוק הארכיטקטורה הוויזואלית של הממשק ומה הפלואו, שבעצם אנחנו, משפחה ממלאה קצת פרטים במה היא רוצה עזרה, שזה עדיף שזה יהיה איזה, אולי בהתחלה, אני לא יודע, ככה אני רואה, מעגל סגור של עזרה, בקשת עזרה, שזה לא עכשיו ידלוף לאנשהו. מתנדבים, רואים באיזה אזור זה נמצא, בהתחלה זה אפשר לעשות את זה, מתנדבים, אני תכף אתייחס לזה, יש דירוג להם, כמו שאתם מכירים, אולי ב-Airbnb, אתה לא רואה את הכתובת של בן אדם, איפה שאתה רוצה בעצם לשכור את הדירה, אתה רואה את האזור, כן? אומרים בערך באזור הזה נמצאת הדירה, אז גם פה אפשר לעשות קריטריון דומה, ואז אם באמת יש התאמה, ומשפחה או מישהו ביקש עזרה מסכים לקבל אותה מבן אדם מסוים אחרי שהוא גם יכול לראות את הפרופיל, זה די דומה באמת איך ש-Airbnb עובד, כן? יש המארח והגיוסט ויש היסטוריה לכל אחד מהם, מה שקרה בפלטפורמה, ואז הוא מקבל פרטים ומתחילים עוזר, ויש משוב גם משתי צדדים, כן? שזה גם חשוב להבין מה קורה שם במשפחה, האם שלא יהיה גם ניצול לרעה של מתנדבים, שזה גם חשוב. פה גם עוד עניין, צריך להבין שיכולים להיות אנשים שמתחזים, ואז גם מנצלים את הפלטפורמה. אז עכשיו לפי הדרג של איך בעצם אנחנו מדרגים את העשייה של המתנדבים, בהתחלה זה דרג ראשון שזה עזרה מרחוק, שזה קורה בעצם אונליין, כן, יחסית, בלי שום נגיעה או קרבה למתנדב, משפחה עצמה, זה בעצם העיקר פה בירוקרטיה, אפשר עוד לחשוב על הדברים, אבל תכלס זה המוקד.
דרגה שנייה, שזה בעצם פחות אינטראקציה, שזה הנה הבאתי לקניות לדלת, עשיתי טיול עם כלב, אבל לא נכנסתי בעצם הביתה ולא היה פה חדירה ממש לתא. והדרגה הכי גבוהה זה בעצם כבר לעזור בניקיון, לעשות אפילו הסעה לילד לחוג או לאסוף אותו מחוג, בייביסיטינג. ממש אנחנו חודרים, תכלס, מילה חודרים קצת קשה, סליחה על ה... כן, זה, אבל הוא נכנס, כן, נכנס ממשפחה, כאילו, מסכימה כמובן לזה, ולכן אנחנו אגב, באמת, אני יכולה להעיר רגע, שאני לא אשכח? כן, בדרגה 3, בתוך הבית ועם יקירים, אני הייתי מוסיפה גם, נגיד כשיש התפרצויות זעם או דברים, סיטואציות שנגיד הילדים מאוימים מזה, שמישהו יכול לבוא ולהציע דווקא לפוסט-טראומטי, לעשות איתו סיבוב בחוץ, ולחבר אותו לבקורות עזרה, כמו יש היום לנפגעי משרד הביטחון, נגיד שבמצבים מאוד מאוד קריטיים, אז יש סיוע, שכחתי איך קוראים לזה רגע, יש טלפון שאתה מתקשר, ואז תוך 3 שעות מגיע איזה איש מקצוע לסייע במצבים קיצוניים, אז אפשר נגיד גם תיווך לזה, או סתם לעשות סיבוב בחוץ כדי לנשום, אנשים שאולי אפילו טיפה מתודרכים בכלים לוויסות, או בכמה דברים גם לא אומר, מקצועיים, אבל בסיסיים להרגעה כאלה, ואז זה גם להם בנפיט שהם לומדים קצת כלים, והם ככה מלווים קצת רגשית, וגם למשפחה זה עזרה מאוד גדולה, יש המון סיטואציות מאוד קשות, שיש התפרצויות מול ילדים, שהאישה מרגישה שמה שהילדים נכנסים לפחד, שמה הוא יפגע בהם, כל מיני סיטואציות קשות, שבאמת משפחות נורא לבד איתם. כן. זה הייתי אומר שזה... ועוד דבר שרציתי להגיד, זה כדאי להזמין לתוך המעגל של כל משפחה, גם אנשים דווקא לעשות איתם עבודה, לראות אם יש אנשים שהם מכירים, כמו חברים, או כאלה שמוכנים להתגייס במצבים כאלה, כי יש גם סביבה טבעית, וזה הכי טוב. גם, נכון. הם גם יכולים להשתמש בפלטפורמה בעצם, שזה לא לנג'ס, לעזור, ואז אין מענה, ואז הם עוזבים, שזה בעצם טרק הכי אורגני, ופה בעצם לא צריך כאילו כזה, בן אדם פונה לעולם, ואז בעצם גם חברים נמצאים שם, ואז הם עוזרים. זה גם, ואז מה שציינת על העבודה עם הפוסט-טראומטי עצמו, הייתי קורא לזה אפילו דרגה רביעית, כן? שזה כן, באמת... יכול להיות שזה עוד יותר, זה כן, כן, אנשים שמיומנים כן, כן, בדיוק. אחרי שיש צוות מקצועי גם כאילו קצת עשה להם הדרכה. יש מצבים, למשל, אני אתן לכם דוגמה, שפוסט-טראומטי נגיד זורק איזו הערה שמלחיצה בכיוון של אובדנות ויוצא מהבית. עכשיו האישה נשארת בבית, יש ילדים, היא לחוצה, אין לה את מי, אז אם מישהו יכול ללוות אותו ולעדכן מהשטח מה קורה איתו ולהזעיק עזרה אם צריך. יש פה אפשרות לעשות משהו, לגמרי, רק באמת צריך... דרגה רביעית, אני מסכימה איתך, זה דורש קצת מיומנות. לגמרי, רק צריך גם לחשוב על זה שבמקרים קריטיים זה לא תחליף לדרג מקצועי או לאיזשהו... לא, זה יש למשרד הביטחון כן, שירות יכול כזה. להתממשק. זה רק כן, פשוט, כן, בדיוק, אבל רק לעזור אנחנו לא להתממשק. רוצים להחליף אותם. יש כאילו ברור, דברים ברור. די קריטיים שפה בעצם עדיף ש... אז דווקא אפשר לעשות את השת"פ, כאילו אני כשהתנדבתי ביש עם מי לדבר, אז היה לנו שת"פ עם ערן, וברגע שהיו מכניסים אובדנות, מיד היינו עושים את השיחת ועידה, ומקשרים אותם יד ביד למישהו שהוא... אפילו מישהו שיצא עם הבן אדם לשעה הראשונה עד שמגיעה העזרה, הם מגיעים בטווח של 3 שעות. לפעמים הבן אדם כבר ביער איפשהו, אף אחד אין קשר איתו. ניתק אבל לא... טלפון אנחנו כאילו מצטרפים אבל לא מחליפים, זה נכון. כן. נכון. אוקיי. אני ממשיך, אוקיי? אחלה. אז פה בעצם אנחנו ראינו דרגות של סיוע, אבל פה גם אנחנו צריכים לעשות כאילו רמות של מתנדבים, כן? מתנדבים שאנחנו מכירים, ואז לכן יכולים ליצור דברים כאלה שבעצם
המתנדבים יותר מיומנים רואים יותר מקרים בדרגות יותר גבוהות, המתנדבים מתחילים בעצם רוקחים אולי רק דרגה ראשונה, כן? ואז ברגע שהם עוברים סף מסוים שקבענו ואנחנו יכולים לסמוך עליהם, פותחים להם רמה 2, הם עוברים רמה ונפתח עוד דרג נוסף וכן הלאה, כן? והכל על סמך ביקורת, על סמך אולי יהיו אנשים שסתם מצטרפים, אולי אנשים שכבר קראו להם, עשו להם אינווייט וכבר בטוחים בהם, ואז הם מלכתחילה יכולים לקבל רמה כבר גבוהה, שלא יהיה את ה... להתיש אותם, הם יכולים לעזור משהו יותר יותר סולידי, כן? אופס. בטיחות מפגש, מעטפת הגנה. טוב, פה בעצם משהו שאנחנו מדברים על משוב ובטיחות, כן? שגם בתוך אפליקציה, שאם כבר אנחנו, ממשק אפליקציה שנקרא לזה, כן? ואם כבר אנחנו יצרנו את זה ואנחנו עושים match, אז נעשה גם בעצם קצת אחריות שהבן אדם מכיר, ואז הוא לא צריך לחפש וזה, בתוך אפליקציה הוא יכול לדווח על כל מיני דברים, או שזה גם לראות סוג של סטטיסטיקה שאפשר לאסוף, האם מתנדב הסכים אבל הוא לא קיים, ואז גם יש פה משוב ממשפחה, מהפוסט טראומטי, ביקשתי, קיבלתי, ביקשתי וזה, הבטחתי, עמדתי בהבטחה. אז פה מערכת צ'קינים, שגם בעצם גם מאוד חשוב, המתנדב, הפרופיל שלו גלוי לגמרי, כן? אם משפחה יכולה להסתיר כל מיני דברים, אפילו שם מלא וזה, אבל מתנדב, הוא בא ואומר, הנה, זה אני, ואפילו כאילו אולי פה לשים דברים עליו, פרופילים סוציאליים ברשתות, אפילו לינקדאין, כל מה שאפשר, מה שעוזר, ושזה גם יכול להיות תנאי מאוד חשוב בפלואו של הרמות. אתה לא יכול להראות רמה מסוימת עד שאתה לא ממלא איזשהו X דברים עליך. מנגנון אנונימיות, או כן, דיברתי, שזה בעצם, לא תמיד יש שם מלא, יכול להיות אני נגיד אלכסנדר פרומן, אני יכול להיות א' פיי, או אלכס פיי, או דברים כאילו כמו שאנחנו כן מכירים. תובנות, זהו, אז זה מה שדיברתי, שזה אמור להיות רשימה די סגורה, שזה לא עכשיו בן אדם בא וכותב מגילת עצמאות, ושזה גם פוגע בו, אנשים לא יקראו את זה, אנחנו מכירים בעולם שלנו, אנחנו כבר פחות ופחות אוהבים גם לקרוא דברים ארוכים, וזה גם שלא יהיה התפזרות, כן? יש הנה סט משימות שאפשר לבקש, ולא יותר מזה, אולי אפשר להכניס אחר, ואז קצת להבין, אבל אנשים לא יבחרו הרוב אחר, מהניסיון אני מכיר את זה, אבל עדיין צריך לחשוב על האחר, כי זה קצת פרצה. הגשת בקשה מטעמי מלווה, אנחנו באמת... רגע, יש לי שאלה, אלכסנדר. פוסט-טראומטי עצמו יכול גם לפנות בבקשה שהיא לא דווקא קשורה לבית, למשל אני רוצה ליווי לקניון, כי אני לא יכול ללכת לשם לבד נגיד, הוא יכול. בטח, זה מה שדיברנו, עבודה עם פוסט-טראומטית דרגה רביעית, כן? אני יודע, ליווי לכדורגל אפילו, משחק כדורגל ביחד, אני יודע, בואו נשחק פאדל ביחד, כן, אני יום שישי נפצעתי, 3 חודשים בחוץ. מיכל, את עושה לנו elevation לפיץ', נייס. מה אני עושה? לוקחת אותו לרמה הבאה. הוא נמצא פה, לוקחת אותו לפה. אני כבר עפה, כן, עם מה, כבר מדמיינת את זה. כמובן שכל מידע רפואי לגמרי, רק אם בן אדם פתאום רוצה לחשוף משהו, זכותו,
אבל גם במילוי של הבקשה, טופס או פרופיל, אפשר לציין שם, לתת הנחיות שאתה לא חייב, זה בסדר, לא דורשים את זה, כי דברים האלה גם מפחידים אנשים, זה, הם חושבים שפה עכשיו הם כמו בכיכר העיר, כן? אז פחות להגיע לזה. זהו, פה גם אני, מה שדיברתי כיכר העיר, שבעצם אנחנו צריכים להתחיל פה זה בדיוק השדה שלי, Data Science, מה שאמרתי, כן, בהתחלה אנחנו חייבים גורם אנושי באמצע, ממש ממש התחלה, סוג, לא יודע, מוקט או מתנדבים, משהו, ברגע שיש לנו מספיק מידע ואנחנו כבר רואים שהכל מנגן, ואנחנו בעצם יכולים להתחיל לעשות מסקנות, איזושהי הסקה מסוימת, פה יכול להיכנס אפילו Data Science, ולבנות מודלים, בהתחלה זה אפילו ביזנס רולס די פשוטים, על סמך סטטיסטיקה, ואחר כך ביחד עם ביזנס רולים, איזשהו מודלים עם סקורינג, ולהגיד אפילו בן אדם מילא פרופיל מתנדב בפעם הראשונה, כבר לשלול אותו, או אפילו לתת לו קידום יותר פשוט, או flow יותר פשוט, כן? וגם ככה הלאה. אותו דבר המשפחה, גם אנחנו יכולים להבין מה שהם ממלאים, באיזה רמת קושי הם נמצאים, ואנחנו יכולים להיות בעצם גם סוג של מעבר לעובדים סוציאליים, כן? להבין בעצם שיש פה איזושהי בעיה, ואז להציע אפילו למשפחה, אנחנו לא נעשה את זה בלי ידיעתם כמובן, אבל להציע להם, בסדר גמור, הצטרפתם, אוהבים, עוטפים, נותנים חיבוק, רק שתדעו, אתם יכולים גם לקבל מגורם יותר מקצועי, ומשהו שממש אולי אתם לא מכירים, כן? סנדר, זה נראה לי רעיון מצוין, ואני רוצה לשאול האם גם המתנדבים יכולים לקבל איזשהו אזור שבו הם יכולים לקבל מידע, רעיונות, לכן דיברתי בהתחלה שיש משפחה, יש מתנדבים, אבל יש עוד שני גורמים, הצוות והמקצועיים, מתנדבים. אנשים מקצוע, כן? כן, שהם אוקיי. גם מתנדבים, שוב פעם, אני לא יודע לאיזה סקייל אנחנו, איפה זה, השמיים הם הגבול, כן? אולי זאת טוב, תהיה אני משימה. חושבת שצריך להתכנס בכל זאת למשהו שאפשר שיהיה רלוונטי ולבנות אותו בחודש, אז צריך לא, לצמצם. בוודאי, אני מדבר על החלק רעיון השני זה בכללי. phase 2. יש את הדרישות של MVP, וגם אני שלחתי ליריב קובץ מרקדאון כזה, ששם יותר בדיוק מדובר על מה זה MVP. איפה זה? אני לא מצאתי, אלכסנדר, מצאתי רק את הוא לא הפסקה שלח הקטנה. לכולם, הוא שלח רק לי. אני בהתחלה... אלכסנדר, אבל לא זה אומר רציתי- שמישהו אנושי מנהל את זה? אבל זה בהתחלה- התנדבות, איך זה? איך בהתחלה חייב. עובדת השכבה העליונה, הראשונה? סוג של משהו כמו לא מוקד. ברור. תחשבי שזה מוקד, כן? מוקד, פתאום יש בן אדם, מצטרף, מסתכלים, בודקים, יהיו הנחיות, במקום שזה יהיה אוטומטי, יהיה בן אדם באמצע, כי נושא קצת רגיש לא חייב שזה יהיה מוקד. בהתחלה. כי אני מסתכלת, לא, עזוב את ההתחלה, אני דווקא בעיקר בגלל ההתחלה, כי אם אני מייחסת את זה עכשיו לגורם שלישי שאמור לתווך בין הדברים, אז אני גם אצטרך לייצר איזשהו מנגנון שהוא מוקד אנושי, ואז אני אצטרך מוסד או משהו. דווקא אם אני אקח את הדוגמה של ידידים, אתה ישר פונה בוואטסאפ יש איזושהי אוטומציה מאחורה ששולחת במסרון וואטסאפ לקהילה או לקבוצה או למקום ספציפי לפי מקום המגורים. והמתנדב שנמצא באזור. אז אולי אפשר לעשות משהו שהוא כאילו מקשר בין מתנדב לפי איזשהו AI מאחורה, או איזשהו משהו מאחורה שיודע לקשר בין המשפחה במצוקה, לבין הדרישה, לבין המתנדב שנמצא באזור. אפשר גם זה לחפש, לא האידיאלי. חייב שאנחנו מנהלים את האופרציה, אפשר לחפש ארגון מתנדבים שהוא adjacent לאזור הזה, שיכול לעזור לנו
עם הלוגיסטיקה שהיא לא טכנולוגית בתוך הדבר הזה, ולקחת על עצמם את החלק של הרמה של התפעול, החלק האנושי. אבל אז מישהו צריך לעבוד בזה. נכון. תחשבו בדיוק. שזה שירות 24/7, נכון? נכון. ואז מי אני אומרת, עובד לא בזה? צריך בעצם את לא, הגורם האנושי נכון. שבאמצע. אני לא בטוחה שצריך אותו ongoing, ברגע שאתה מקים את הרשימה הזאת ואת הרשימה הזאת, המאצ'מייקינג עושה את עצמו בעצם בסופו של דבר. כמו מדרג נכון. למשל, שבסוף הבחירה היא של הבן אדם, אחרת יש לנו גם מחויבות על האיכות, זה כבר מתחיל להסתבך. נכון, אבל... בדיוק, אבל ואז אם יש- אני מדברת על מוקד ואני רוצה לשייך אותו לאיזשהו מתנדב, המשפחה צריכה לראות את הפרופיל של המתנדב, לראות מה הדרג שהוא יכול להכיל, מה הוא יכול לעשות, ואז יהיה את המאצ'ינג הזה דרך גורם שלישי, זה טלפון שבור. דווקא זה אמור להיות ישירות לאותו בן אדם. אני חושבת שמה שאלכסנדר כאילו מוטרד ממנו זה מי מסנן את המתנדבים. בוא נתחיל מזה. זהו, כאילו, אבל האונבורדינג של מתנדבים ומשפחות, זה כן צריך גורם אנושי, וזה בסדר, אבל לא צריך מוקד בשביל הקריאה עצמה. הרמת את זה, לא קריאה, האונבורדינג כמובן, כן. האונבורדינג כן. פה אני וגם חושבת בסוף גם שאנחנו- לעשות פה אוטומציה. מההתחלה אולי כבר קיימות מודל, אפשר לחפש באמת, יש לא, כבר לא אולי בטוח מודלים שצריך. שמזהים לא את זה בטוח שצריך, וקיימות. אלכסנדר. ייתכן שנוכל למצוא, שוב, אנחנו הטכנולוגים, אבל ייתכן שנוכל למצוא, כי יש כבר התנדבויות שהן באזורים האלה גם ככה. אולי נוכל להתלבש עם מישהו שיוכל... זאת הייתה הערה שלי, שבעצם זה נשמע כמו דבר נפלא לעשות, ושיש לו קהל וביקוש שהוא מחוץ לעולמות ה-PTSD, ולא בטוח שהם חייבים דווקא לעשות את ההפרדה, למרות שלעולמות ה-PTSD יש צרכים מיוחדים שלהם שדורשים מומחיות, ואני מכירה בזה ומעריכה את זה. אבל אולי אפשר להתחבר למישהו שעושה כבר עזרה באזורים אחרים, ויכול ומוכן לעשות לנו את עבודת ההקמה, זאת אומרת, ואז לא נצטרך... תגידו, מה אם לעשות את זה ספציפי? למשל, לקחת את קהילת המטופלים של המרכז טראומה, ולחפש קהילות בירושלים שמוכנות, שאנשים, חלק מהאנשים מתוך הקהילות, נגיד פה אצלי בשכונה יש איזו קהילה... B2B יותר, במקום B2C. מה? או פשוט להתחיל במיקום מצוין. כן, יהיה בדיוק. מצומצם מישהו שיעשה לנו למיקום. את הגרעין, קהילה אורגנית שתעשה לנו את הגרעין, כשאנחנו לא נצטרך להתעסק בלטפל מתנדבים וזה דברים שאנחנו פחות טובים בהם, אלא נתחבר למשהו קיים, ואורגנית הם יעשו לנו את ההקמה, ואנחנו ניתן להם את הכלים הטכנולוגיים שבזה אנחנו טובים. תמי, את אמרת שאת אני מתנדבת מניחה בידידים, נכון? שידידים, כאילו, אנחנו רוצים אשתי בסוף... כפרה עליה בידידים, כן. אשתי, אוקיי. אז אשתך, ידידים זה איך ארגון היא ארצי. בעצם, איך אשתך בעצם קיבלה את האישור שהיא מתנדבת מן המניין? מי העביר אותה את גם שם האונבורדינג? באותה רמה, עד שהיא לא עשתה איקס מסוים של קריאות, היא לא קיבלה טראסט לעוד דברים, הם גם משקיעים בהשתלמויות, אוקיי. בציוד שהם נותנים לפי דרג של אמון שנותנים לך, זאת אומרת, מעל כמות מסוימת של קריאות, הם נותנים לך יותר, משקיעים בך יותר וכולי, אז זה גם שם... עמותה? זה עמותה? ידידים? כן. כן. אבל פה אין עמותה מאחורי ה... עדיין. עדיין, כן. זה אנחנו מתחיל בארץ, כן? לאט לאט. כן. נכון, אז אנחנו אני אומרת, פה- אולי בהתחלה זה יכול להתחיל כפתרון לקהילה מסוימת, מקומית אפילו או משהו, כמו פיילוט כזה, ואז זה יכול להיות מועתק על ידי כל מיני קהילות במקומות אחרים, סך הכל זה דבר מקומי, זה לא... אלה רעיונות יפים. אני רק רגע רוצה להסב את תשומת לבכם לזה שיש לנו 9 דקות. אלכסנדר, אם אתה רוצה כן, להוסיף. אני כן ממשיך, זה קצת יותר בו טכני, באיזה טכנולוגיות אנחנו בעצם נשתמש, טכנולוגיות הכי קלות, גם בעצם ש-AI כבר יודע להשתמש בהם ולתת פתרונות שלא צריך לשבת פה לילות ולכתוב קוד. בואו נקפוץ הלאה. פה בעצם הפירוק, איך אנחנו נעבוד, אמרתי שיש לנו חודש, כן, ככה גלובלי, וגם שזה לא עבודה מלאה, שזה כזה בערב יותר, ואז איך אנחנו מתחילים בעצם, חבר'ה של פול סטאק, ביחד עם פסיכולוגים, מתחילים ככה ביחד, הם אנשי מוצר כולם, אחר כך אנחנו מתחילים כבר כל אחד במשימות,
בונים תשתית לזה, חושבים על אבטחה, כי יש פה קצת עניינים אישיים. אתה יכול אפילו איש מוצר טוב, או כמה אנשי מוצר שלנו, 2 נדמה לי, עם קצת לאביבל יכולים להתחיל אותנו מאוד יפה, עד שנצטרך להכניס אנשי פולסטק ותשתיות. גם אפיון, כן, למרות שגם היום היא דיברה על זה, מי שהיה בהרצאה, AI טוב, קלוד קוד 4.8 עם סקילים ופלאגינים עזוב טובים, בלאביבל, הם מרימים את זה תוך שנייה. יכולים לעשות דברים נפלאים, פשוט מדהים. כן, מה כן, זה? לגמרי להביא אפשר אותנו להתחיל עם למקום יפה, משהו ומשם שאפשר אנחנו- לראות, ומשם להתחיל לגלגל את העניינים. אני רוצה להוסיף 2 שאלות, אבל יש זמן עכשיו או שעדיף לחכות לסוף, אלכסנדר? זה השקף האחרון. אז אני אחכה. גם לי יש כמה, כן. פה אנחנו מדברים בעצם על שברגע שאנחנו בעתיד, מה השלב הבא, אנחנו בעצם, כמו שדיברנו פה כבר, כן, עמותות, ממשלה. אני אתמול נפגשתי, יש לי חבר שהוא מנהל את כל המרפאות פוסט-טראומה משיבא, והוא גם היה מומחה מספר 1, הוא היוצר של יהלום, מי שמכיר בצבא. יהלום זה חייל בפוסט-טראומה בשדה קרב, שכמה שיותר מהר הוא ייכנס, קראתי על זה, כן. כן, יוצא לקרב, והוא חבר שלי מאוד מאוד קרוב, והראיתי לו מצגת, דיברתי איתו, ואז הוא אמר, ואמרתי לו, מה יש לך להוסיף וזה? הוא אומר, אתם חייבים משרד הביטחון, כי הוא יכול להיות המפיץ הכי טוב בזה, כי הוא מכיר את הבעיה, וגם עמותות שבאמת, כמו שכבר נזכר פה, שהם מיקומים, קהילות מיקומים, מרכזי חוסן, שאתם באים ואומרים, יש דבר כזה, אתם יכולים להשתמש בו, אתם יכולים להיות גם חלק שלו, זה יכול לעזור לכם, יכול להיות פה win-win situation קלאסי. זהו, נראה לי אני סיימתי. מהמם. בוא נתחיל מלהגיד שזה מדהים. ממש. זה מדהים, זה רעיון מקיף וגדול, וכאילו ברמה הפרקטית הוא מביא הרבה עם סיכוי ממש. אני הולכת להקשות על זה קצת, כי זה מאוד שונה ממה שאני חשבתי כשאני כאילו דמיינתי פתרון או עזרה. אני חושבת שיש לנו פה איזה עניין שאנחנו ממש מתבססים על מתנדבים. עכשיו אני לא אומרת שאין אנשים טובים בעולם, יש המון, אבל השאלה שלי האם זה באמת פתרון, האם זה נחשב באמת פתרון כשאנחנו מקימים איזשהו פלטפורמה שהיא בעצם מאפשרת יצירה של פתרונות נוספים בדמות אנשים שבאים ועוזרים, ואנחנו בעצם לא מביאים משהו משלנו, אנחנו לא מציעים עזרה, אנחנו לא מטפלים בבעיה באופן טכנולוגי, אנחנו לא מסבירים שום דבר, אלא אנחנו בעצם מציעים איזשהו מגש שעליו אנחנו מצפים ומקווים שהשחקנים הטובים של מדינת ישראל יבואו ויקחו חלק. זאת אומרת, אני בטוחה שזה כן, זה נחשב משתתף במשחק הזה של הטק-היר, אבל אני תוהה אם אולי אנחנו צריכים כן להביא לבמה הזאת משהו שהוא, לא יודעת מה, משהו שהוא לא דורש עזרה של מישהו נוסף בהתנדבות. ובנוסף לשאלה הזאת או לקושייה הזאת, אני גם מנסה לחשוב אם באמת יש פה משהו שהוא ייחודי לפוסט-טראומטיים, כי לצורך העניין כל העזרות האלה הן מהממות, והייתי לוקחת אותם בתור אשת מילואימניק, כשאני לבד ובעלי לא נמצא 3 שבועות ואני משתגעת וכועסת על הילדים, לא פוסט-טראומה, אבל קושי מאוד גדול, שמישהו יבוא, מישהו יקרא קופי, מישהו יזה. זה לא באג, זה פיצ'ר, זאת אומרת, זה פוטנציאלית. לא, אז שוב, אני אומרת, זה מהמם, זה רעיון מהמם, אבל האם זה מה שאנחנו אמורים לעשות? אליאנה, אני אגיד רגע,
כאילו, אני אגיד רגע שברעיון של אלכסנדר שבעצם צירפנו אני וקרן גם כיוון דומה, אז במקור מה שאני וקרן דווקא תקפנו בהקשר למעגל המשפחתי, זה דווקא לא על בסיס מתנדבים וכן על בסיס של המשפחה המורחבת והחברים. זאת אומרת זה לאפשר כן איזשהו מעגל סגור אם נרצה, פתוח או סגור, בוא נאפשר את שניהם אולי, אבל לא רק מתבסס על מתנדבים, אלא כן חוסך את הבושה הזאת של חבר אפילו, או משפחה מורחבת, שצריכה כל הזמן לשאול איך אני יכול לעזור, איך אני יכול לעזור, מתי את צריכה שאני אעזור, מתי זה, בעצם יש איזשהו קלנדר וגם רשימה כזאת של משימות, כמו שאלכסנדר הראה, של זה הדברים שאני צריך, וזה הימים של החוגים של הילדים, וזה הימים, השעות שצריך להוציא את הכלב, ואז אנשים פשוט כן, כאילו יכולים מראש... לרשום את עצמם לזה, וזה לא מתבסס רק על מתנדבים, וזה כן יותר ספציפי לתופעה, כי אנחנו עונים פה על צורך של אנשים שכאילו מתמודדים עם אקסטרה משהו בבית, מעבר לקושי של כולנו עם המציאות ועם חוסר בזמן וצורך במשאבים וכדומה. אני מאוד מסכימה איתך, תמר. אני חשבתי על זה גם, שכדאי יהיו שתי האופציות. יש אנשים שיותר קל להם להיעזר באנשים שמכירים, ויש אנשים שיותר יהיה קל להם דווקא שידעו עליהם אנשים יותר רחוקים ולא מעורבים. ושתי האופציות הן טובות. אני גם חשבתי אולי קצת לעזור בשיח סביב הבושה. זאת אומרת, אולי לתת איזה קצת קווים מנחים, או איזושהי אינטרפטציה, איזשהו פירוש כזה כמו ניהול נכון, כאילו לתת לזה משמעות של חוזק ולא משמעות של חולשה או בושה, היכולת לנהל את התמיכה הסביבתית, לכתוב אפילו משהו שזה עושה טוב לאנשים, כשמישהו יודע לבקש מה הוא צריך, ושזה תורם לאנשים להיות שותפים, איזה משהו שקצת גם עוזר למשפחה, וגם לחשוב למי אפשר לפנות עם מה. רגע, סליחה, מעיין ומיכל, אני סוגר את זה ואנחנו ניכנס מחדש, כי נגמר לנו הזמן בפגישה הזאת. זה מוגבל. זהו, ממש תהיה. להרים את היד בחזרה? לא, אני זוכר שאת רוצה לדבר. בבקשה, מעיין. טוב, בגדול זה רעיון מטורף, אני ממש אהבתי. היו שם המון פתרונות להמון בעיות. כן מרגיש לי שיש הרבה פתרונות שהוצאו בתוך המצגת. הבנתי שזה כאילו כללי ומאגד כמה שיותר, ואפשר לבחור ולנבור. מרגיש לי שזה כן חלק מהדברים הם לנקסט סטפ של הפלטפורמה, וצריך להתחיל באיזשהו משהו ראשוני לבדוק התכנות בכלל. כן היו לי כמה שאלות, מאוד בודדות. האפיון של הבקשות לתבניות מוכנות, זה אני חושבת שאפשר לעשות בעצם עם מוקדים, עם מיכל, שיוכלו להגיד לנו מבחינת מצוקות המשפחה, איפה הכי כואב, או מה הכאבים הכי גדולים. השאלה שלי היא מי, כאילו, להתמקד, המיקוד שלנו במי. אם זה המשפחות, נגיד בירוקרטיה זה דווקא מקומות מאוד רגישים, כי יש שם פרטים אישיים, כי יש מסמכים אישיים, או סתם, יכול להיות גם סתם בירוקרטיה של מישהו שרוצה להתנתק עכשיו מאיזשהו, לא יודעת מה, סלקום או כל מיני דברים כאלה, ולא המשפחה מסוגלת לעשות את זה עכשיו. לא משנה, גם סלקום זה אותו חרא. אז כאילו, לא, כן נראה לי יש שבירוקרטיה, רמות. הכוונה לבירוקרטיה שקשורה למטופל ולטראומה, אנחנו לא נטפל עכשיו בניירת כלשהי של ניתוק מחשמל, חיבור למד מים וזה. אז זהו, אז איזה בירוקרטיה יכולה להיות? למה לא? למה לא? כן? זה חסם שיש להרבה אנשים גם בלי פוסט-טראומה. חברים, יש מלא בירוקרטיה שאתם לא חושבים עליה. הסתבכויות כלכליות, צריך להכין לרואה חשבון את כל הקבלות מהשנה האחרונה שלא עבדתי. סתם דוגמה, כן? כן, אבל גם יסמנו. הם לא מצליחים לעשות את זה בצורה מסודרת, והם נכנסים לחובות ומושכים איזה...
כל מיני דברים. אז לכתוב זה באמת מכתב כאילו לאיזה, ההתמקדות לכתוב מכתב שלנו. אני אפילו יכול אז להגיד שכאילו מניסיון, הכי הרבה הוציאו אותי לא יודע, לא להיסטריה, כאילו למצב הלא סטבילי, זה התמודדות עם בירוקרטיה, שאתה מתקשר לקבוע תור, או היה לי סיפור עם משרד הפנים שהם לא רוצים להכניס את אחותי ארצה, ואתה פשוט, אתה מאבד את זה, ואיבדתי את זה כמה פעמים, שאתה פתאום צורך על המוקדן שהוא פשוט איזה גוף שלישי שלא קשור אפילו ואין לו מושג, הוא ממציא לך תוך כדי ואתה מרגיש את זה, פה דווקא אני חושב שההפוך, דווקא שדווקא עם חשבונות סלקום, ניתוק מבזק, החלפת האינטרנט או משהו כזה, אפילו אם בן אדם או מעקב יכול אחרי להגיד, חשבונות, כן, כן, יכול להגיד, ה-day to day בעצם. שאני משלם סתם על החשבונות, מישהו יכול לעזור לי פה לעשות בדק בית, ואני פשוט קורס או קורסת ולא יכולה, ואז מישהו עם טוב לב בא ואומר, פה את משלמת סתם על בזק, פה את יכולה לעבור קו וזה, ובוא נעזור, וכאילו, גם תמיכה נכון, כזאת. אבל הרבה מהדברים, מהדוגמאות כאילו לא הרבה, אבל חלק מהדוגמאות שנתת לא יאפשרו אותם לעשות לבן אדם שלא מכיר אותך או לא אותך, אפילו שאני כנשואה לא נותנים לי לעשות דברים שצריכים את בעלי על הקו איתי כדי זה לא יתאפשר, זה לא מציאותי, אנחנו צריכים באמת גם בתחום הזה למקד את זה יותר. אני מבינה את מה שמיכל אומרת, נגיד בירוקרטיה שקשורה לרואה חשבון, זה עדיין דברים שקשורים לטיפולים שלך, לדברים שהמטופל צריך, לפנייה למוסדות שונים, להכרה בנכות ודברים כאלה, זה דברים שגם לא בהכרח אנחנו צריכים להתקשר למישהו והוא צריך לזהות אותם, אנחנו יכולים לעזור למלא פרטים, אנחנו יכולים להגיש את זה אונליין וכדומה, זה עזרה בפני עצמה שלא מצריכה שידברו פיזית עם המטופל. גם במקרים של זיהוי זה פתיר, את עושה את זה בשיחת ועידה עם הבן אדם על הקו, והוא לא צריך להיות זה שמוביל את השיחה וזה שעושה את הוויכוח, אלא יש מישהו שמחזיק אותך. אני חושבת שזה פתיר. אז בעצם מה שאני רציתי באמת להגיד זה שאנחנו צריכים פה מיקוד של במה אנחנו רוצים להתמקד ועד כמה דריל אנחנו רוצים לרדת וכמה באמת deep is the rabbit hole. אני חושבת שיהיה לנו שבן איזשהו אדם יכול מיקוד. להגיד מה הוא צריך, והבן אדם השני יכול להגיד אם הוא יכול לעזור בזה או לא. אני אתן סתם, לקבוע תורים לרופאים למשל, תורים לפסיכיאטרים, לנהל את סתם דבר כזה, או מתי אני צריך לפנות למי. כל אחד יש לו צרכים, הצרכים זה ים של דברים, ותמיד המתנדב יכול להגיד, תקשיב, בזה אני לא מבין, שווה לפנות לזה וזה. סתם, אני אגיד לכם, מישהו קבע אצלנו עכשיו תור מה זה היה? לרשות המיסים, אני לא יודעת מה, דרך האתר שלהם הצליח לאוקטובר, התעצבן, והתחיל להתפרץ וזה, באה המזכירה אצלנו, אמרה, רגע, יש איזו אפליקציה, אני לא זוכרת איך קוראים לו, קבעה לו למחר. אבל אני חושבת שבאמת מה שתמר אמרה נכון פה, כי יש דברים שאת חייבת להיות הבן אדם כדי לתת פרטים. אז צריך באמת, זה נכון להבין, צריך להבין איפה עובר הגבול, אם זה יכול להיות באמת מה שהראיתם מקודם במצגת, שזה רק הבן אדם שהוא בדרגה ממש קרובה, שהוא כבר נכנס אליי הביתה, זאת אומרת שהוא כבר מכיר אותי גם ברמה מסוימת, ואני כנראה גם אסמוך עליו לפרטים מסוימים, או באמת, כי יש דברים, את גם צודקת, כן? תורים לדברים כאלה, אגב, אני מלכת הבירוקרטיה, כל האקסים שלי, אף לא אחד מילא טפסים, אני הייתי אחראית על כל החשבונות, גם כשלא גרנו ביחד. אבל יש פעמים שגם אני, כמו שתמר אמרה שוב, שהייתי חייבת אותם על הקו, או שהם יאשרו, או יחתמו, או כל מיני המייט כאלה. אולי צריך לכתוב שברמה של חשבונות בנק, פרטים, יש פרטים שאולי כדאי לסייג, או להגיד זה מחוץ לתחום, כי באמת אנחנו לא רוצים להיכנס למקומות מסוכנים, כן? כן. אני חושב, אני לא יודע כמה אנחנו אמורים להיות אלה שאמונים על מה בני אדם מבקשים אחד מהשני ועושים. צריכים לתת קווים מנחים, להגיד כמו המלצות. כן, כמו שזה, לא לשלוח פרטים רגישים בין אחד לשני, המלצות וזה זה. אוקיי, כן, זה דבר טוב. אני גם חושב צוללים פה לעומקים, כן. סליחה? צוללים לעומקים. אני אומר שאנחנו קצת צוללים לעומקים פה. כן, כל מה שניסיתי להגיד זה שחסר לי מיקוד. אוקיי, תמי. שאלה?
רציתי לומר, א', obviously נראה לי שכולנו אמרנו זה רעיון מעולה, ונראה לי שזה הרעיון שאנחנו הולכים איתו, נכון? כאילו, כן, צריך... אל תעשי לי דיטור עוד הפעם. אמרתי לכם שאני לוקחת 24 שעות, ולא משנה מה הדעה שלי, אני מחזקת את הקבוצה. סבבה. I meant it. אני חושבת שכן צריך להוסיף, וזה רעיון מצוין, את הסטיקינס של אפשרות להגיד, אני רוצה להישאר בתוך עם אפיניטי לאנשים ספציפיים, למשתמשים ספציפיים, לא יודעת מה, וכנ"ל גם מתנדב. אני רוצה להיות מתנדב רק של המשפחה הזאת, כאילו כן לאפשר את הדבר הזה של להגביל את עצמך לאזור. אז אם נוסיף את זה למצגת ונוריד את הדברים שהם כאילו 3 סטפים אחורה, זה הפורמט שאיתו אנחנו מגישים את זה? לא? אנחנו בסך הכל אמורים להגיש טופס להבנתי, ואז חוזרים אלינו להגיד לנו אם אנחנו בכיוון בסדר, לעומת קבוצות אחרות, ואם מאשרים לנו כאילו להתקדם. אז נראה לי הפיצ'ר הזה, זה לדעתי פיצ'ר נורא חשוב, והוא הופך את זה אולי אפילו לאזור של העזרה, כאילו כמו שאמרנו עכשיו, כן. אולי יש אנשים שירגישו פחות בנוח לעזור בתוך בית של מישהו, בהנחה שהם לא מכירים והם מתנדבים, נכון. וכן ירצו יותר להתעסק בבירוקרטיה ובמשהו שהוא פחות... מה רמת הפירוט כאילו... שאנחנו צריכים לרדת אליה בהגשת הטופס? וואי, זה מאוד כללי, אני הסתכלתי על הטופס, הוא ממש ממש כאילו לתאר ממש בכמה מילים איזה מעגל בחרנו להתעסק בו, ומה אנחנו מציעים, ועל בסיס מה אנחנו חושבים שזה יכול להצליח, בסדר. וכאלה. אני רגע שנייה רוצה להציע הצעה. עולים לנו הרבה רעיונות טובים, ואני חושש שהם ככה יפלו בין הכיסאות. צריך לכתוב אותם, שכל אחד ייקח איזה כמה רגעים, לכתוב את הרעיונות שלו, עם עכשיו הזה. ואולי למחר להמשיך כאילו לעשות איזשהו brainstorm על הרעיונות ולעשות drill deep. אני לא... ריידי, יש לנו כבר... לדעתי יש לנו מספיק להגשת ההצעה, זאת אומרת רק... ברור שבשביל ההגשה יש לנו מספיק, אבל באמת יש משהו בלראות את כל הרעיונות ולעשות לכולם prioritization, ואז לראות מה נכנס עכשיו ומה אם אנחנו היינו רוצים להמשיך את זה, מה יהיה בשני, מה יהיה בשלישי, זה מסדר קצת את המחשבות על זה. כן, רציתי לדעת אם יש לנו מנדי, נכון? דיברנו על מנדי שיש לנו איזה סיכוי לפתוח, שמה כדאי לעשות... כן, דיברתי עם מיכל, היא סידרתי לנו מנדי, אבל יש לנו רק 10 משתמשים, ואנחנו יותר מ10 משתמשים. כן, אפשר לחלק על 8. אני בכלל רוצה רגע לזוז צעד אחורה ולהיות ממש רק עונה על שאלות מקצועיות, כי כל התרגום בעצם של זה אחר כך, זה שפה שגם חבל על הזמן שלי וגם כל השאלות שלי וזה, אז בואו נעשה, אם זה נראה לכם, שנראה לי מהשלב הבא, אחרי היום והלאה, קודם כל אני באמת שפו לכם, זה מדהים, אלכסנדר, מה שעשית זה להוריד את הכובע, מדהים מדהים, נראה לי קפצת כבר 3 צעדים קדימה, כבר עשית ממש עבודה מדהימה, אז אני חושבת שפשוט תנסו פשוט לפנות אליי דרך הוואטסאפ מה שצריך, ואפילו שיחה, לקבוע זום אישי עם מישהו ושהוא יעביר הלאה את הדברים. אני כן אגיד ששלישי עד חמישי השבוע אני לא זמינה. אוקיי. אז קחו בחשבון. זה נראה לכם החלוקה הזאת? אני רוצה, מיכל, את האינפוט שלך. אחד הדברים שעזרו מאוד לדבר הזה להצליח, זה, בהנחה שזה שם, זה ההתחברות לקהילה קיימת. זאת אומרת, אז אם את מסתובבת לך בעולם וחושבת על קהילות קיימות שכבר עובדות או כבר עושות איזושהי התנדבות ונוכל להשתמש בהם בתור נסיינים, זה יכול ממש לעזור לנו להניע את הדבר במקום שנחפש. עברה בדעתי. א', לנו יש קהילה, פתחנו קהילה של הפוסט-טראומטיים שלנו, זה מהצד של הפוסט-טראומטיים, ו2, יש פה בשכונה, יש כמה קהילות רפורמיות או חצי רפורמיות, אפילו לא בדיוק רפורמיות, התחילו כאקולוגיות, שכונתיות, רפורמיות, יש כמה קהילות כאלה, יש פה מישהו בשכונה שהוא מאוד פעיל חברתית, והוא מנהל את הקהילה פה, החצי רפורמית אקולוגית הזאת,
אני יכולה להתייעץ איתו, ואפשר, זו קהילה מאוד מתנדבת, היא אמצא גם עם המשפחות של שבויים, וליוותה אותם איזו תקופה, איזו משפחה או שתיים. יכול להיות שאפשר לעשות איתם פרויקט, פיילוט כזה. תוכלי לרכז את השמות של הגופים האלה שאת חושבת עליהם, גם הקהילות, גם לדבר אולי עם החבר'ה הפוסט-טראומטיים, לשאול אותם אם הם רואים בזה צורך בפתרון שאנחנו זה, ולשלוח לי, או לליאנה, למי שתרצי, נראה לי אנחנו כזה... אני לא יכולה לדבר עם הפוסט-טראומטיים, במובן הזה צריך לחשוב איך עושים את זה, כי אין לי גישה ישירה אליהם. אוקיי. אני לא יכולה להרים טלפון, לקבל מזה, כאילו לא, להרים לא, טלפון חשבתי דרך המרכז. צריך לחשוב אולי לעשות איזה פרסום, שאנחנו נפרסם בקבוצה, אם יש אנשים שמוכנים לשתף פעולה, לטובת הקמת... לעשות קבוצת מיקוד, מה שקוראים, ואז אולי נגיד איזה 3 מכם, נפגשים עם איזה 3 אנשים שמתנדבים, מהפוסט-טראומטיים, כאילו אני לא יכולה לפנות אחד, אנחנו יכולים לנסח איזה מודעה. ברור, אבל אנחנו צריכים שזה יהיה למשפחה שלהם, או לבני הזוג שלהם, לא להם ספציפית. נכון, אבל אני חושבת שאלה היא מודעות יחסית גבוהה, הם יודעים מה הצרכים של המשפחה, ומה סביר שיקרה, מה לא סביר שיקרה, לא יודעת. אז אולי איזה קבוצת מיקוד כדאי לנסות לארגן. אולי תכתבו איזה מודעה, תנסו איזה מודעה, שלרגל ניסיון להקים מענה... או שאלון, כאילו אמרנו בזמנו שאולי נעשה איזשהו שאלון, אם אתם יכולים להעביר דרכם שאלון? בקהילה לדעתי אפשר... עצמו? כן, לא בקהילה של הפוסט-טראומטיים של המרכז, באופן אנונימי, אני חושבת שאין בעיה. כן, אנונימי. אני חושבת שאין בעיה, אפשר גם להעביר את זה אולי דרך המטפלים, אני אבדוק איך נכון לעשות את זה. ואתם תבחרו או שאלון, אז אתם לא צריכים קבוצת מיקוד, או קבוצת מיקוד, אז צריך לבחור, נגיד 2-3 אנשים שישבו עם האנשים, ויעשו איזה שיח על זה. בשאלון יש משהו טוב, כי הוא אנונימי, הפוסט-טראומטי לא צריך להיחשף, להיות בסיטואציה כזאת, לא כל אחד יכול. אוקיי, בסדר, אז אנחנו ננסח איזושהי הודעה, לשאול, לאסוף אותם לתוך העניין הזה, מי שרוצה שיטור איתנו קשר, ובינתיים פרודקטיות שלנו, תתחילו להגיד לי מה אתן צריכות שיקרה. מי הן הפרודקטיות שלנו? את את אמרת לו פרודקט? אני לא זוכרת בזה. לא פרודקט, לדעתי רק אליאנה פרודקט בקבוצה. את ואליאנה. אני ואליאנה, ביחד אנחנו ניתן משימות. עוד מישהו, אלכסנדר, אתה לא יכול להיות פרודקט של עצמך, עשית פה אחלה פיץ'. נראה לי שבאמת אני אתחבר לאלכסנדר, נכון? אני יכול, במיוחד שאמרתי ליריב, אני גם מתחילה שנכנסתי, אמרתי למיכל המרכזת, שאני בסוף יוני עד אמצע יולי אני בארצות הברית, אני טס לעשות חיים קצת במונדיאל. גם אני. הופה. נתראה שם. פשוט יצרו מלחמה ודחו את כל התאריכים, אנחנו עשינו את התוכניות לפני. אוקיי, אבל מעולה, אני גם פה, אליאנה, אלכסנדר גם פה בכיף עוזר לכם. רגע, אני רק אשתף, כן. אני אשתף, כי הבנתי שבטופס אתם צריכים להגיד כאילו למה הפתרון שלנו ואיזה התכנות יש לו וכו' וכו'. אני עשיתי קצת סקר שוב לדעת מה יש בכלל בחוץ, ואיזה פלטפורמות או עמותות או דברים דומים לזה. אז יש באמת בארץ את המעגל, אני לא יודעת מיכל אם את מכירה. לא. עמותת המעגל זה גוף שבעצם עושה ליווי לפוסט-טראומטיים, למשפחות ויוצר איזשהם קהילות פנימיות. הוא מלווה אותם גם בסדנאות, הוא מלווה אותם בכל מיני מפגשים. זה משהו שהוא ongoing, זאת אומרת, אם היינו רוצים רעיון שעוזר בין טיפול לטיפול, אז כבר יש כל מיני עמותות שהן מתמצאות בזה. אז כאילו, מה שאנחנו מציעים זה ה-on demand שאין, לא קיים לא בארץ ולא בעולם,
כן יש לא הבנתי, מה עושה אפליקציות, המעגל? לא מה שאתם עשיתם עכשיו? לא, המעגל, מה שהוא מאפשר זה ליווי של סדנאות, זה יוצר מפגשים ופגישות יזומות עם בני משפחה, עם הרצאות מסוימות, ליווי שהוא יותר הבנתי. אוקיי, אז אין ליווי כזה מתמשך. פתרון. אז אין משהו שהוא on זה demand, שחשבתי, שזה כן. כבר משהו שהוא יוניקי שלנו. מהמם. כן, יש אפליקציות לפוסט-טראומטיים בארצות הברית, יש אליזבת דול פאונדיישן, שהם יצרו איזשהו פורטל דיגיטלי, אקוסיסטם של יוצאי צבא, וההסתגלות שלהם לאחרי הקריירה הצה"לית שלהם, הצבאית שלהם, צבאית, כן. כן, ואיך הם יכולים להשתלב במעגל העבודה וביום-יום, וליווי כזה. יש טים-קרפל, שזה ליווי במשימות, שזה באמת מה שאנחנו רוצים להגיד בירוקרטיות, אולי אפשר להעתיק מהם דברים. אז עשיתי קצת סקר שוק לראות מה מיימו, ממש בקטנה. אני אעשה לזה יותר drill down, אולי אפשר לקחת פיצ'רים שכבר עובדים, גם עברו איזשהו brainstorming כזה או אחר, שיכולים לחסוך לנו זמן בעשייה. מעולה, זו אופרציה. ואם תוכלי גם לשתף אותנו בלינק לזה שעשית, זה יהיה מעולה, סקר שוק. השתמשתי ב-AI, אני יכולה לשתף את השיחה. יש גם כלי AI מוכן, שהוא בעצם מה שהוא עושה, אתה נותן לו רעיון, הוא רץ בכל מיני מקומות, עושה Deep Research כזה בעולם, איפה יש מה דומה, הוא נותן אפילו סקורינג בכמה אתה ייחודי, ועצות, וזה, לחלק של פרויקטים השתמשתי, וזה מאוד נעים, איך הוא מאוד נקרא? טוב, התוצאה. אני צריך לזכר, כאילו, אני אסתכל, אני פשוט עכשיו ברעש. גם צריך לבדוק אם הוא חינמי, וכמה טוקנים אפשר להשתמש. הוא חינמי לגמרי. מעולה, ויופי, אז בואו נשתף. יריב, רק אוקיי, לגבי בואו נחשוב מאנדיי, אפשר גם לתת גם viewer, רק שתדע. אני כאילו עבדתי לא מעט עם מאנדיי, אז יש גם דרך כאילו לעשות את 10 משתמשים האלה, פלוס להוסיף נגיד גסט שיכולים לראות נגיד, ולא יכולים לכתוב כאלה. אוקיי, בסדר. אז אני אשמח לדבר איתך על זה מחר אם יש לך זמן, תספרי לי בדיוק איך עושים את זה, אני אשלח לך בסוף. אקשן אייטמס מכאן הלאה. אז יש לנו סקר שוק שמעיין התחילה, אוקיי? יש לנו המשך גרומינג ופרודקט, נכון? בהנהלת אליאנה. הגשת הטופס. זהו, אנחנו כבר סגורים על זה, אנחנו מגישים את הטופס, רגע צריכים לדבר עם מיכל, לראות, אמרנו שאנחנו לא בטוחים שזה ולידי, אולי זה רעיון יפה שאנחנו אוהבים מאוד ומתחברים אליו, אבל זה לא מה שמחפשים. מה זאת אומרת מה שמחפשים? נראה אולי זה מה שהם צריכים והם לא יודעים את זה עדיין? זו מטרת הטופס, אנחנו מגישים והם יכולים לא לקבל, אנחנו צריכים להגיש. כן, אני חושבת שאנחנו בשלב של להגיש את הטופס, עשינו כבר המון דיונים על בחירה, בוא נבחר שזה מה שאנחנו עושים, הטופס הוא מספיק כללי כדי שאנחנו נמשיך את הדריל דאון גם אחרי שהגשנו אותו. בסדר גמור. אוקיי, סבבה, אז יש לנו הגשת הטופס, יש לנו, דברו אליי, אני איתכם. אנחנו צריכים לעשות שאלונים ובדיקת התכנות, או קשיים שאנחנו רוצים להתמקד בהם בפלטפורמה, כל מיני דברים כאלה עם קהילות של פוסט-טראומטיים. כן, הכי חשוב זה לשאול אותם איזה סוג עזרות היו עוזרות. כן. להם ולנשים שלהם. ועד כמה הם היו מוכנים להיחשף מבחינת פרטיות, שנדע עד כמה אנחנו יכולים לקחת שם חלק, לא לקחת שם חלק, אולי בגלל שהם לא היו מוכנים להיחשף הרוב, אז אולי אנחנו לא ניכנס יותר מדי דריל, אם זה בירוקרטיות או דברים כאלה במקומות ספציפיים. אולי זה ימקד אותנו יותר. אני יכולה גם לשאול מישהי שהיא בקבוצה שלי של הטק ג'ים, היא גם בטק היל והיא מהצד של הצוות. וכשדיברתי איתה לא הייתי בטוחה מה התפקיד שלה, אבל אז היא אמרה לי שהיא פוסט-טראומטית, שכאילו הסיבה שהיא צוות זה כי היא פוסט-טראומטית, אז אני יכולה גם לשאול אותה. אני כן יצא לי קצת לדבר איתה על זה, כאילו כמה שהיא תסכים כמובן לשתף אותי. יש פרויקט של משרד הביטחון, של קצינים בדימוס, או לא יודעת, כאלה בדימוס כל מיני, שמצוותים למשפחות מסוימות, ועוזרים בכל מה שצריך בבית, נהיים חברי בית. זאת אומרת, ממש נהיים בני בית, באים, יושבים, נמצאים,
אולי הם גם כתובת להגיע, וזה מספר קצת מצומצם של אנשים, אני יודעת שאפשר למצוא אותם, לפעמים הם מלווים לחוות חוסן את החבר'ה. הם נשמעים אז לי אולי אחלה אם אנשים מישהו לדבר. מכיר מישהו כזה, או יש איך להגיע למישהו כזה, אני חושבת שאצלם הם ממש אני- בתוך הבתים, ויש הרבה אני אבדוק עם אינפורמציה, נוספים. הם יכולים לדייק ולתת כל מיני דגשים, מה מתאים ומה לא מתאים, כי בסדר גמור. את זוכרת איך קוראים לזה? לא, היה לזה תוכנית לא. בטלוויזיה, אני ראיתי את זה בטלוויזיה, זה בוא נחפש. בסדר גמור, אז אלה קצינים. מלווה משפחתי כזה, אבל יש לזה שם, אני יכולה לנסות לברר במרכז, אבל אני לא בטוחה שמישהו מכיר, בדקתי לגיסתי נראה אם יש שם, הם שם עם הקב"נים באיזה, אם הם עובדים עם הקב"נים אז... זה אולי קב"נים בדימוס, זה כאלה שפרשו, בחיים? אנשי קבע שפרשו, והם פשוט, הם באים, אבל לא, אפילו זה לא קב"נים, אני חושבת, אנשים טובים שבאים פשוט לתמוך במשפחה, בדיוק הדבר הזה, אבל זה דרך משרד הביטחון, זה אנשים, יש אני משהו יודעת שזה שנקרא לא ממשיכים רבים בחיים. יש כאלה, כן? ממשיכים בחיים, זה אחרי שלמדו לחיות עם PTSD, הם הופכים למנטורים להלומי קרב. זה נשמע הגיוני? זה הכיוון? לא, זה לא אלה, לא. יכול להיות גם כן אחלה כיוון לדבר איתו. מישהו אמר לי בדיוק שבחוות חוסן יש קצת, שיש מישהו אחד כזה שהוא מלווה כמה חיילים, ואז שהם באים לחוות חוסן ויש מין תחרות כזאת קצת מי יותר קרוב אליו, מי פחות, כאילו פתאום הם משווים אחד את השני, אז אני יודעת שבחוות חוסן הם לפעמים נמצאים, באים להיות שם עם החבר'ה. איך להגיע לזה, אני לא בדיוק יודעת. אנחנו נמצא, זה כיוון יפה. טוב, אני רק רגע חייבת, או אנחנו מסיימים, כי המחשב שלי כן. כותב שאין לו בטריה. בסדר אז גמור. או אני אתחבר או נסיים. כן, אנחנו מסיימים, גם לי אין בטריה, כאילו בגוף. כן. אין לך לך אין בטריה, לא למחשב שלך. כן. בסדר, אנחנו רוצים להיפגש אני מחר עוד עכשיו ב9. עוברת על המצגת שלי למחר. את וואי, רוצה? אני עוד לא התחלתי, עזבי, לא משנה. זה אני היידה. זרקתי את המצגת שהראיתי היום לתוך הוואטסאפ, וואו, שכחתי שיש את הסלק, אני גם אזרוק שם. סליחה. שים את אין זה בעיה. בנושן. סתם לא. אנחנו רוצים להיפגש מחר ב9 בפורום זה או אחר? יש יש לנו? לך את הטופס? יש מחר טק ג'ים כן. לכמה מאיתנו, אז אולי כדאי או מחר הרבה יותר מוקדם או יותר מאוחר. אני לא יכולה. אוקיי, גם לא חייבים. כאילו אם אנחנו בוא רוצים לעשות נלך על את יום זה בצוותים שלישי, קטנים. אם אפשר נראה לי, כי פשוט מחר זה בעייתי עם הטק ג'ים. סבבה, מעולה. יום אוקיי. שלישי מתי כבר אתם צריכים קבענו להגיש את באמת. הטופס? עד מתי? עד לא, יום הטופס רביעי אנחנו לא צריכים פגישה בשבילו, צריך את אנחנו כולם. יכולים זהו, לא, פשוט אני אנחנו להגיש. יודעת, מגישים אבל את עד הטופס. מתי צריך להגיש אותו? פשוט... עד סוף יום השבוע. עד יום רביעי, אבל אנחנו יכולים כבר לא להגיש חייבים אותו לחכות אפילו לרגע מחר. האחרון. כן. תקשיבו, ברור, אנחנו מגישים את הטופס, אנחנו לוקחים לנו יומיים כדי גם לחשוב כל אחד עם המשימות שלו, גם לנסות לחקור מה שאנחנו יכולים מול אנשים, מול גופים, קהילות, לחפש, ואנחנו מתכנסים חזרה או ככה בפורום הזה ביום שלישי, או בוואטסאפ, בסלאק, בלא משנה איך נחליט, ואנחנו נמשיך לדסקס איך אנחנו כאילו מובילים את זה לצעד הבא של באמת תכנון, של מה נכנס, מה יוצא, מה בסקופ, מה ברודמאפ, ממש כזה תכנון של... תהיה לנו יומיים, אליאנה, יום רביעי, תהי חברה. מה יומיים? סליחה. מה תקחו יומיים? יום בוא ניקח רביעי יומיים. יום רביעי זה יום מבחינתי בעצם. היום יום שני, סליחה, התכוונתי יום רביעי, לא. אנחנו נעבור את יום שני בלי טק-היל, יום שני לא קיים, אנחנו מתחילים את היומיים האלה ביום שלישי, סבבה? אז יומיים של שלישי ורביעי. אני לא יודע גם באיזה טקיל, אבל יהיה בסדר. מקסימום אני ארשום את הדברים ואת תקחי תנהלי את לא, אנחנו לא עושים בלעדיך, יריב, אתה... מה זאת אומרת? בוס. יש לנו שולחנות עגולים של הטק נו, זה מחר. ג'ים. אתם ביום שלנו רביעי? היה היום. נו, בבקשה, ובאיזה שעה הגעת? סתיו? בול בזמן הגעתי. וואי, טוב, אני פשוט מעבירה את זה מחר, אז אני קצת צריכה להתארגן לקראת. הכל בסדר, אז סבבה, אז
אנחנו... רגע, לא, אז בוא נחליט באיזה יום אז בוא ניפגש רגע בשלישי, שבוע. ניסגר מה מי עימו, ונחליט אם אנחנו צריכים גם את רביעי. אני אעשה איתכם. כן, זו נראה לי הבטחה בסדר. שקיבלתם. תקשיבו, אני גם באמת המצגת, מה שאלכסנדר הראה, זה גם לדעתי התקדמנו כמה שלבים עוד קדימה. בטח אם אתם אומרים שהטופס כרגע הוא ממש ראשוני וכללי. כן, אבל סבבה. אל תשכחו אבל אל שיש לנו תגישו. מתחרים. יש לנו אז יום מתחרים. אל תגישו את המצגת. לא, אז זה ברור שלא. יום שלישי ב9. כן. תמר, לא? כן, תמר, את ממלאה את הטופס? אני יכולה, אין שום בעיה, אני יכולה גם להראות לכם את זה לפני, וכאילו, תגידו שזה סבבה. סבבה ונשלח. אז עד יום שלישי המשימות הן רק לשלוח את הטופס ולהמשיך לחשוב, ואנחנו ניפגש. יפה מאוד. יריב, יש... ואני גם לנו מגשש חשבון, למה אצלנו לא ככה צריך מה לעשות אפשר את זה? מבחינת להשתמש בקהילה, קהילה, כן. לשאלות וזה. כן, יופי. אני אבדוק את זה. תודה. מעולה. תמי, מה? טוב. טוב, שבוע טוב. טוב, תקשיבו, אלכסנדר, תודה רבה רבה, ממש, אלכסנדר, תודה מדהימה. לכולם. תמי, תישארי ממש, בקשר. כן. לילה ביי. טוב. להתראות, לילה טוב לילה לכולם. טוב.